תירשמו. ועכשיו מילי, מילי רומי, שהיא האחראית הפדגוגית בבית ספר דמוקרטי, עינת הגליל, והיא לקחה חלק בלתי נפרד מהפיתוח של הפלטפורמה, ולמדנו ממנה הרבה מאוד, ואנחנו שמחים לתת לה את הבמה כדי לשתף טיפה את החזון יחד עם שאר המורים. אז מילי, בבקשה. אנחנו לא שומעים אותך? אוקיי, עכשיו שומעים. תודה רבה. אני חייבת להגיד בראש ובראשונה, ארז, שזה פשוט מרגש לשמוע את כל העדויות. זה הופך אותי לפחות רלוונטית. אם האנשים שהיו פה זה החינוך בארץ, אז וואלה, עשינו, עבודתנו נעשית היטב, החינוך והחדשנות והיצירתיות, ואני מרגישה שהרבה מהתכנים שעלו פה בעצם מאוד מתחברים להרצאה שהכנתי. אנחנו הולכים לדבר, יש דברים שאולי אני קצת יריץ יותר ממה שתכננתי, כי בגלל שאני רואה את הדמויות ששותפות פה ואנשים, אתם בנות, אני, תסלחו לי, אני אדבר בלשון נשים, כי יש פה רוב. אתם פשוט מדהימות במה שאתם עושות ואיך שאתם עובדות. זה כל, אני אציג מודלים ואתם עושות את זה, שזה נהדר. כשאומרים בית ספר דמוקרטי, אז אומרים, אוקיי, שם נמצאת החדשנות, שם נמצא, שם אפשר לבוא ללמוד, ולדעת שזה קורה בתוך מוסדות החינוך היותר מקובלים והיותר רגילים. זה אומר שלא אנחנו מיוחדים, אלא שהייחודיות נמצאת בכל מקום, וזה נהדר. אז אנחנו באמת הולכים לפגוש באמת אולי קצת את העולם התיאורטי והאקדמי, מודלים אקדמיים קצת, ואת ההתוויה, אני לא יודעת כמה מכם כבר פגשו את המתווה של מתנה החדש, קיבלנו מתנה נהדרת מבחינתי משר החינוך החדש שלנו, אחרי שהוא עצבן אותנו קצת בהתחלה, ונראה איך באמת המיומנויות של השפה ופיתוח המיומנויות שפה משתלבות בסופו של דבר עם כל המודלים האלה של תפיסות חדשניות בחינוך לתוך מתווה מתנה, שזה כבר הפרקטיקה המאוד רלוונטית לתקופה הקרובה, וגם נתייחס לאי ודאות, שזה אחד מה, דרך אגב, אחד מהיסודות של החשיבה של חינוך, של חדשנות בחינוך עוד טרם הקורונה, והקורונה בעצם פגשה אותנו בפינה ואמרה, לא, הנה, בואו נבדוק מה עשיתם עד היום. טוב, אז אנחנו נעשה share screen. תום, אתה עושה את ה-share screen? כי אני רואה שלי לא עולה share screen. כן, אנחנו ננסה לעשות את ה-share screen. כי, אבל אז המצגת, אם אני יכולה לעשות, אני אשמח, כי עשיתי עוד שינוי למצגת. אז בואי ננסה. אני רק לא רואה שיורד לי מדרגת השאר סקרין. אוקיי, אני עושה את זה בדרך הרגילה. אתם איתי? כן, כן, את יכולה להמשיך. אנחנו רואים. אוקיי, אז למצגת כמו שראיתם, להרצאה של היום אני קוראת עצמאות עוצמות במתווה מתנה החדש, כש... בעצם כשאני פגשתי את ענק של הספרים לראשונה בעצם, ואת ארז עם הרעיון ואת איגל, אז אמרתי, יש לנו פה הזדמנות לייצר לומד עצמאי בתוך הכיתה. אני עוד לא מדברת על למידה מחוץ לכיתה, אבל הפלטפורמה בעצם מאפשרת למורה ללוות את התלמיד בתוך תהליך של לומד עצמאי. מה זה לומד עצמאי? שמענו את זה בכל מיני, מכל מיני קולות כבר מהמורות שדיברו פה עכשיו, וזה היה מקסים. לומד עצמאי זה לומד שיודע מתי הוא לומד, והוא לוקח אחריות על זמן הלמידה שלו. לומד עצמאי זה לומד שיודע מה הוא הולך ללמוד, וגם פה ראינו כלים כבר של מורות שיראו דוגמה, כמו תוכנית לימודים שכל ילד לומד ובונה תוכנית, את התכנים שהוא צריך ללמוד בזמן שהוא צריך ללמוד, אבל הוא גם יודע איך הוא לומד. הוא יודע מה לעשות בתוך המרחב למידה שאנחנו מייצרות לו, הוא יודע איך להתנהל שם ואיך לנהל את עצמו בתוך המרחב של הלמידה. כשאנחנו מדברים על לומד עצמאי,
אנחנו כמובן ניתן לו את הכלים לעשות את זה, והפלטפורמה שלנו בעצם היא כלי נפלא שהוא כמעט עצמאי לחלוטין, הלומד יכול להיות עצמאי לחלוטין בתוכו, אבל אנחנו בונים בתוכו גם את תחושת העצמאות, את תחושת המסוגלות, את האמון וההבנייה של הלומד לעתיד, שיכול בעצם ללמוד כל דבר בכל מקום, בכל מרחב. ברגע שאנחנו מקנים לו את המיומנויות האלה, אנחנו בונים לו עצמאות. והוא לוקח אחריות על הלמידה שלו, שזה עוד חוויה מאוד מאוד משמעותית בתוך תהליך של הבנייה של לומד עצמאי. זאת אומרת, לשקף לו ולהדעד לו את העצמאות שהוא רוכש בתוך המרחב של למידה עצמאית, ואת המסוגלות שלו לעשות את זה. ראינו את זה בהמון סיפורים, זה מאוד מתכתב עם כל הסיפורים שעלו פה מבחינתי, וזה מקסים. ככל שהלומד יותר עצמאי, הוא יותר אחראי על הלמידה שלו, יש לו את הביטחון לעשות את זה באופן עצמאי. והפלטפורמה הזאת היא בעצם, כמו שאמרנו, מאפשרת לו לעשות את זה בתוך המרחב הכיתתי. מבחינתי לומד עצמאי, דרך אגב, זה לא לומד אינדיבידואל. לומד עצמאי בכיתה, זה אומר שהוא גם לומד עם העמיתים שלו לכיתה ועם העמיתים שלו לקבוצה. הוא יודע לשתף אותם, הוא יודע להתייעץ איתם, הוא יודע לזהות את החוזקות של החברים שלו בתוך הקבוצה, כדי להתמך על ידי החברים לקבוצה, בקבוצה, בחוזקות של כל אחד מהקבוצה, וללמוד מכל אחד מקבוצת השווים שלו בתוך התהליך הזה. ובגלל זה אני אומרת, אני לא מוציאה את הפלטפורמה עדיין מהכיתה. מאוד חשוב לי שנבין כמה הפלטפורמה הזאת היא משמעותית בתוך הלמידה הכיתתית. זה לא אומר שאנחנו מנתקות את הילד ושמות אותו רק מול המסך כל היום. זה לא אומר שאנחנו מחזקות את המקום של האינדיבידואל שעלול להיות במקום של חוויית בדידות מאוד עצומה, חוויה של עולם פנימי. לא, הוא שמה, ואנחנו תכף נחבר את זה גם למודל, הוא שמה בתוך קבוצת השווים שלו, הוא עובד בצורה שיתופית, הוא משתף את ההורים שלו שנמצאים אולי מחוץ לכיתה, והוא מכניס אותם לתוך הכיתה וחוויית הלמידה שלו, הוא משתף את החברים שלו לכיתה, ועד הרמה שיגאל אמר שבכלל הוא יכול להיפתח לעולמות נוספים ולהרחיב את מעגלי השייכות שלו בעולם, בתוך ספרייה אולי עולמית פעם אחת, יגאל, ספרייה ציבורית שהוא יהיה שותף בקריאה של אחרים וישתף את היצירתיות, את היצירות שלו, ומתוך שם הוא יתפתח. טוב, אז דיברנו על לומד עצמאי, ודיברנו על זה שהכיתה היא קבוצת השווים, והם לומדים ומלמדים אחד את השני. זה נשמע קצת שאנחנו מייתרים את תפקידו של המורה בתוך המרחב הכיתתי. מבחינתי זה לא, אנחנו לא מייתרים את תפקיד המורה, אבל אנחנו בהחלט מאוד מדייקים את תפקיד המורה, ומבחינתי האישית, ואיגל, אולי זה היה המענה שהיית צריך בתור ילד בכיתה, זה מפנה את המורה לראות את הילד, ולהתעסק בילדים, ובמקום של האדם בתוך הכיתה, ולא כל כך באחריות המאוד מאוד גדולה של העברת הידע. זה לא אומר שאנחנו מבטרות לגמרי על הסמכות הזאת, על האחריות על הידע. יש לנו אחריות על ידע, אנחנו עדיין מלוות את הילד בתוך תהליך הלמידה, אנחנו במקום ששואל שאלות, במקום שמפנה למקורות ידע, במקום שמשקף תהליכים בתוך המקום הזה, וכן, גם במקום שנותן את החוקים של הלשוניים בתוך מבנה של משפט, גם אומר לו בוא תבדוק, אולי לא כותבים את המילה הזאת ככה, או נראה לי שאת המילה הזאת אתה התבלבלת באותיות, או בלבלת את המקום של האותיות, בוא תקשיב רגע כשאני קוראת את המשפט שלך שכתבת, תשמע אותו, תגיד לי אם זה מסתדר לך המשפט שכתבת, אבל יש לי זמן לפגוש את החומר שהילד מייצר ולהנגיש לו את הידע דרך החוויה והיצירה שלו, ולא כאיזה דמות שעומדת במרכז הכיתה, מנחילה את הידע ומקווה מאוד שהם הבינו, כי את הזמן לראות את היישום, אני בעצם את יישומי ההבנה אני פוגשת רק במבחן שקורה באירוע של פעם בחודש או פעם במחצית. האירועים ליישומי הבנה הם אירועים דינמיים שמתרחשים בתוך הכיתה, מתקיימים בתוך הכיתה, ואני יכולה ישר למשה ולהעריך את הילד מתוך מקום של דיאלוג ושיח, שבעצם מקדם אותו תוך כדי.
ולא ממקום שמנחיל ידע, זה החוק. עכשיו בוא נראה בסוף השנה או באמצע השנה, אם אתה באמת הבנת איך מיישמים את החוק הזה. המקום הנוסף של המורה בכיתה זה, שמכיוון שאנחנו כבר נורא, אני בעד מורה משועמם, ואנחנו נורא משועממות בכיתה, כי הילדים עובדים ופעילים, והם קוראים לך לראות כמה את, איזה יופי של יצירה הם עשו, ואנחנו באות ואומרות לו, וואו, כל הכבוד, זה להתייחס לדברים אחרים, זה להתייחס לטקסט, ולהכיר גם את הפן הרגשי, רגע, קפץ לנו, להכיר גם את הפן הרגשי של הילד, את החוויה החברתית של הילד, את הדינמיקה בתוך הכיתה, ולהתייחס ולהיות שם דמות שמתווכת בין מה שקורה והחוויות לבין הטקסטים. הרבה פעמים במפגשים של מורים, הם אומרים לי, את החוקים הלשוניים, אין לי בעיה, זה, אבל איך אני מלמד אותו להתנסח? איך אני מלמד אותו להתבטא? הם לא יודעים לבטא את העולם שלהם דרך הכתיבה הזאת. הם בקושי יודעים לדבר את זה בשפה המילולית. זה המקום שלנו לנהל את הדיאלוג שמעודד את השפה הזאת, לחשוף את הילדים לטקסטים, לדבר איתם על חשיבה מטאפורית, להראות להם דוגמאות של חשיבה מטאפורית מתוך השיח הפנימי שלנו, לשתף אותם בשיח הפנימי שלנו, ולהציג להם את החשיבה המטאפורית שלנו כדי להצליח לפצח אותה ביחד ולהבין אותה ביחד. דרך השיח הזה בעצם הילד מגבש את עולם השיח שלו. שפה או כתיבה, מה שאנחנו בסוף קוראים כיישום של הבנה, היא ביטוי של המון תהליכי חשיבה מקדימים שמתפתחים עם ההבניה של השפה וגם העושר השפתי. אי ודאות כהזדמנות. עוד טרום ימי הקורונה ועוד טרום הרבה דברים אחרים, בעולם הרגשי הפשוט של הילד, אני תמיד מתארת את המרווחים של הילד בתוך הידע של התפיסת המציאות שלו. ילדים הרבה פעמים, בגלל שהם חווים את המציאות יותר דרך מקום קונקרטי, אז יש להם הרבה מרווחים שהם חסרים ידע. הדוגמה הכי פשוטה, שגם כתבו עליה הרבה ספרים, ואדיר כהן זה בהחלט אחד האנשים שמתעסקים בזה לא מעט, זה הילד שומע את ההורים רבים בערב כשהוא כבר הלך לישון בסלון, ובכיתה כבר חמישה הורים, חמש משפחות כבר חוו גירושים, ומבחינתו זה הסימן לגירושים, הוא כבר בונה לעצמו סיפור שלם, הוא יוצר לעצמו את המפלצת הזאת, שראינו גם בספר של איגן, הוא יוצר לו איזה מפלצת שממלא את הרווח, כי הוא לא יודע, מה קרה קודם, הוא לא יודע אם זה היה הגרביים בסלון, או אם זה היה שהוא איחר מאוד להגיע להביא את הילדים, אני מספרת רק את הדברים שמעצבנים אותי כאישה, הדברים יכולים להוסיף את הדברים שמעצבנים אותם בזוגיות, אבל בהחלט יש שם דברים שקרו קודם, שהילד לא מכיר בסיפור, והוא גם לא יודע מה יקרה אחרי זה. את כל האזורים האלה הוא ממלא בעולם דמיוני שלם, וזה נהדר מצד אחד, כי זה מפתח לו מאוד את עולם הדמיון, וזה גם אולי קצת משקיט לו את החרדות היותר גדולות מהחוסר ידיעה, אבל זה גם מייצר חרדות. הספר, הביטוי השפתי הוא מקום לביטוי רגשי, לפיתוח השפה הרגשית, מיומנים אישיים, אני לתלמידים שלי יצרתי יומן מסע שבכל בוקר הם כותבים את החוויות של היום שמקודם, אם זה רעיונות ומחשבות שעולים להם בראש והם יכולים לפתח לתוך מקום של סיפור, ובתוך המקום הזה הם בעצם מביאים ושופכים את כל הפחדים שלהם לתוך המבנה הספרותי. יש משהו מקסים במבנה הספרותי, כי הוא מביא את הקונפליקטים, אבל הוא גם מאפשר את ההתרה של הקונפליקט. ואם אנחנו שמה מנצלים את ההזדמנות לפגוש את הקונפליקטים בעולם הרגשי של הילד, יש לנו בעצם את ההזדמנות לעזור לילד להתיר את הקונפליקט, להתיר את המפלצת הגדולה הזאת ולהפוך אותה למשהו שאולי יותר מחובר למציאות, או נותן לו כלים להתמודד עם המציאות או איך שהוא תופס את המציאות. וזו ההזדמנות נהדרת עוד טרום ימי הקורונה. בטח שבתוך ימי הקורונה, שיש כל כך הרבה מפלצות, יש לנו את המקום הזה שיכול לתת מענה, גם כשאני לא זמינה לילד בתוך הכיתה ובתוך המרחב הפיזי, לאפשר לו בית בטוח. יש לנו מקום שאנחנו נפגשים, שאתה כבר מורגל בתרבות
של פיתוח, של ביטוי רגשי דרך השפה ודרך הספר, ואני יכולה להגיב לך לתוך העולם הרגשי הזה. אני יכולה להיות שותפה שלך שמה, ואני יכולה ללוות אותך שמה, ויש לנו בית שהוא בטוח. הוא יכול להיות רק שלי ושלך, אנחנו יכולים לשתף את ההורים כשנרצה, אנחנו יכולים לשתף חברים כשנרצה, אבל יש לנו את המקום הבטוח הזה בתוך המרחב של אי-הוודאות, וזה בהחלט, בהחלט הזדמנות. אני לא, אני מחברת בעצם את כל מה שדיברנו עד עכשיו לתוך מודל של ביטוי רגשי שנקרא מודל סל, זה מודל שהיום אנחנו מאוד מאוד מקדמים ורוצים לפתח בתוך המרחב הכיתתי בבתי הספר, זה social emotional learning, זאת אומרת מתוך אמונה שגם שתהליכים של למידה, אני בהבנייה הפדגוגית של הכיתה שלי ממש מייצרת את זה, בתוך שעה וחצי כל מורה מחויב לשלב גם כלים ותהליכים של למידה רגשית וחברתית, זאת אומרת השיעור צריך להיות מובנה כשגם המיומנויות האלה משולבות בתוך השיעור, וזה מתחבר באופן טבעי, אני לא צריכה כאילו אני לא צריכה יותר מדי להעמיס אתכם בידע, אם תחשבו על כל מה שנאמר קודם, זה בעצם זה. בעצם ענק של ספרים מאפשר את זה, כי אני יכול לכתוב ספר בשיתוף, כי אני יכול לשתף ספר וחברים יכולים להגיב אליי, כי אנחנו יכולים לבנות ספר כיתתי, כי אנחנו יכולים לבנות ספר עם כיתה אחרת שחיה אולי במדינה אחרת, זאת אומרת אני יכולה לפתח המון המון מיומנויות אינטראקטיביות, וגם את העולם הפנימי שלי, זה כל הזמן, ה-in, out ו-out in, אני מתפתחת בתוך העולם הרגשי שלי, אני מבטא אותו החוצה, אני מתקשרת אותו החוצה דרך השפה, אני זוכה לתגובות, יש אינטראקציה, ואני מתפתחת בתוכי עוד קצת, יש שלב נוסף של פיתוח. אם אתם שואלים אותי מה, מה התפקיד הכי חשוב של המורה, כשהוא מתפנה מכל המקום של בעלות על ידע ויצור ידע, ולהפעיל ולהניע את הילדים כל הזמן, כי עכשיו בפלטפורמה הזאת, של ענק של ספרים הם בעצם עצמאים לחלוטין ועומדים שם לבד, זה זה. שם האחריות שלי לתחזק מרחב בטוח שמאפשר את השיח הזה, שמקנה את הכלים של השיח הזה במקום מאוד בטוח. ועוד פעם ראינו היום דוגמאות מדהימות, נכון שהביאו לנו את דוגמאות הקצה, אבל אני יכולה להגיד לכם שגם אצל ילד נורמטיבי מהבית הכי טוב והכי רגיל ואין לו שום לקויות למידה, זה נהדר בשבילו. זה עדיין משהו שמפתח אותו. ואותו ילד אחרי זה לא יישב לכם בגיל 17 ו-18, וכשהוא יגיע הביתה וההורים ישאלו אותו איך היה היום, אז הוא יגיד לך או כיף או חרה. אלא יהיה לו עולם שפתי הרבה יותר עשיר להתבטא, הוא יודע לתקשר את השפה שלו לתוך הרשתות החברתיות באופן יותר עשיר ומלא, ואנחנו עדיין גם היום בשפת הכלום והשום דבר רואים שמי שמקבל דווקא במה בתוך הרשתות החברתיות זה אלה שכן יש להם יכולת של ביטוי שפתי הרבה יותר גבוה והרבה יותר עשיר. דרך אגב גם חזותי, ואני חושבת שזה אחד החוזקות של, אני מוסיפה את זה כמי שגם בתחילת הדרך הייתה גרפיקאית, אני חושבת שאחת החוזקות של ענק של ספרים זה שהיא בהחלט שמה מקום לכל הסנסורים של הלמידה שלנו, גם ברמה של הביטוי החזותי וגם השמיעתי, יגאל, זה נהדר, אפשר להתפתח על זה עוד הרבה, על דיקציה ואיך אני מבטא רגש דרך קול, נראה לי שבשיחות הקודמות שלנו הבנתי שאתה יותר טוב ממני בדברים האלה, אז זה בהחלט גם זה, ומורים צריכים ללמוד לדעת לדבר, אני עם השנים למדתי שלא משנה מה אני אגיד, האופן שבו אני מדברת והחיתוך שלי מאוד משכנע, אני מהבחינה הזאת, אז אני לפעמים צריכה להגיד לאנשים, כי אני תומכת בחשיבה ביקורתית, תשמעו את מה שאני אומרת, תבדקו את זה רגע, זה לא אומר שזאת האמת היחידה שיש. אנחנו מגיעים, אני מדלגת על הקורונה כי זה מאוד השתלב קודם, ואני רוצה להתייחס בכמה דקות שנשארו למתווה מתנה החדש של משרד החינוך. מי שראה את המתווה, מי שלא, אנחנו, לי יש אותו, אז אפשר לשלוח אותו אחרי זה ארז לכל מי שרוצה לראות. בעצם גלנט מחלק את, את ארבעת המיומנויות, את, ארבע, את הלמידה של לימודי הליבה לארבע מיומנויות חובה, שזה שפה, חשבון ומדעים, שפה זרה ורגשי חברתי, שזה נהדר מבחינתי.
והוא כולל בתוך השפה הזאת את כל המקצועות. עכשיו תראו מה קורה. אנחנו יכולים דרך ענק של ספרים בעצם ללמד כל דבר ולעשות חיבורים מטורפים שראינו את זה כבר, אתם לא שמתם לב אבל עשיתם את זה כבר. איגל בסיפור דמיוני על קורונה עם דמויות תנ"כיות בסיפור תנ"ך, זה הלמידה האינטרדיסציפלינרית שמחברת בין דיסציפלינות שהן לא בהכרח כל כך מנותקות אחת מהשנייה, אלא הן, במציאות הן כן מתכתבות אחת עם השנייה ומחוברות אחת לשנייה כל הזמן, לתוך תנ"ך של ספרים. אנחנו בעצם יכולים לייצר יצירה ספרותית ולתת ביטויים ספרותיים בעולם השפה ללימודי הספרות, ההיסטוריה, התנ"ך, הגיאוגרפיה, בעצם כל המיומנויות השפתיות נכנסות, כל הדיסציפלינות שמובנות על שפה. דרך אגב, לי יש הרבה מורים למתמטיקה, כשהנחיתי אותם בהגשה לבגרות, שאמרו לי, מילי, הבעיה העיקרית במתמטיקה זה שהם לא מבינים את הנקרא והם לא מבינים את השפה. אז אני חושבת שגם מתמטיקה לא מנותקת מלימודי השפה שלנו, והם לוקחים את כל לימודי השפה האלה בעצם לתוך המרחב הזה, שהוא מרחב שפתי הרבה יותר מגוון והרבה יותר עשיר. אני מברכת על זה. אם תפרקו את השעות שיש שם, יש שם סל של 15 שעות ללימודי שפה, אפשר לחגוג על המקום הזה ולבנות תוכנית לימודים סביב נושא, שפוגשת כל דיסציפלינה בנושא ומקבלת ביטוי של יישומי הבנה, שאם אנחנו בתוך ניצור מחברת כזאת שמייצרת, שמשקפת בעצם תהליכים של ביטויים ויישומי הבנה מתוך למידה מקדימה לתוך המחברת, יכולים להיות שם, תחשבו על סיפור בלשי, או תחשבו על ארי פוטר, שזה אחד הסיפורים שחוגגים עליהם, או, והילדים חולים עליהם, או שר הטבעות, הם כולם מבוססים על מיתוסים מהעבר, על תנועה גיאוגרפית בעולם, על רעיונות פיזיקליים של תנועה בזמן, של מעבר בזמן. יש שם המון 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 ידע מקדים מהעולם השפתי הקיים לתוך יצירה שפתית חדשה, לתוך יצירה ספרותית חדשה. ולסוף אני מאתגרת אתכם, ואותי היה הכי מרתק זה לראות מחברות שירים של ילדים. אני חושבת ששיר בתוך העולם הספרותי הוא היכולת לתמצת רעיונות של הרבה מלל, שאני מאלה שלא מפסיקים לדבר, לתוך לזקק רעיון לתוך מילים ספורות שתומנות בחובן הרבה. אז קצת עזבנו, העולם התרבותי שלנו קצת נטש את השירה, ואני ככה, אותי מסקרן בתוך החדשנות, לראות איזה שירה חדשה יכולה להתפתח בתוך העולם הזה, איזה שירים יכולים ילדים לייצר בתוך העולם הזה, שלא חשבנו עליהם. ברור לי שזה לא מה שאני חושבת עליו, זה משהו חדש ורענן שנאפשר לילדים ליצור. אז בזה אני אסכם במתנות, שכל האי ודאות הזאת תספק לנו בעיקר מתנות, מתנות של יצירה, של חדשנות, שלא נפחד, שניצור מפלצות ונוכל להתיר מתוכן את הקשרים ולפתור את הקונפליקטים ולייצר לעצמנו עולם יותר טוב, גם דרך הפלטפורמה הזאת. תודה רבה מילי, תודה רבה. נשאלה פה שאלה לגבי למידה עצמאית. אז הרבה מורים הצליחו לייצר את הלמידה העצמאית הזאת, אבל הם מורים שהיה להם יותר קשה. וגם יש לי שאלה פה השאלה, אבל זו הזדמנות מצוינת לנסות לעזור, איך אפשר לשפר את הלמידה העצמאית של התלמידים בשיטה החדשה, שלא משימה, תבצעו את זה, תבצעו את הדבר ההוא. אוקיי, אז יש כמה, יש הרבה מאוד כלים, וגם יש הרבה הגדרות ללמידה עצמאית, אבל אני אבוא קודם כל בבסיס. הבסיס זה אני מבקשת מכל מי ששאלה, שתאמין שזה יכול לקרות ותסמוך על הילד. זה קודם כל להאמין בזה שילדים יכולים לעשות את זה. הם לומדים כל הזמן לבד. אני אגיד יותר מזה, אנחנו מפריעים להם לפעמים ללמוד. וכשאנחנו משחררים את החוויה הזאת ואת התחושה הזאת, שאנחנו פשוט לא באים להפריע ומאפשרים להם ללמוד, אז קוראים ניסים ונפלאות, ויש לנו הרבה מקום ללמוד על ילדים בתוך המקום הזה. אני יודעת שצריך ביטחון להיכנס לתוך כיתה כזאת של 40 ילדים, ולהרשות לעצמך להיכנס לכיתה הזאת ולהאמין בדבר הזה
בלי לפחד מבעיות משמעת. זה לא משהו שלומדים ברגל אחת, אבל כן כלים קצת יותר פרגמטיים שיכולים לעזור להתחלה. זה מה שראינו, אני לא זוכרת את שם המורה, תסלח לי, אבל אצלי נשאר חתול תעלול, אני לומדת חזותית גם. אז, ליאת. אז מה שעשתה ליאת בסדר יום, בסדר למידה, כשהילד יודע מה המשימות הלימודיות שלו ומה סדר היום שלו מלכתחילה, אני גם מורה. אני עושה הרבה דברים אחרים, אבל אני גם מורה מחנכת של כיתה ב' בתוך כל זה, והתלמידים שלי, כבר הרבה שנים מחנכת כיתות, והתלמידים שלי נכנסים לכיתה, אני מורה מאוד מאחרת, אני בכלל מורה צלנית, הם נכנסים לכיתה בשעה 5:55, אני יכולה להיכנס לכיתה ב-9:10, 9:30, הם יודעים שיש לי עיסוקים אחרים. הם ב-5:55 נכנסים לכיתה, מוצאים את ארוחת הבוקר שלהם, ואת ספר הקריאה שלהם, ויושבים לקרוא. אף פעם לא איימתי עליהם, או כעסתי עליהם, או... ויכול להיות שיום אחד הם לא יקראו, אבל הם יודעים מה המשימה שלהם, והם גם יודעים למה זה חשוב. והם יודעים שאם יהיה להם קשה, או אם תהיה להם בעיה, אז תמיד יהיה מי שיעזור להם, וזה מה שהם עושים. והם יודעים שב-9:10 הם מוציאים את החוברת שפה, את המחברת מסע שלהם, וכותבים את חוויות היום שאחרי זה. וזה נורא כיף להם, והם מאוד מאוד אוהבים לעשות את זה. ואחרי זה הם יודעים שהם עוברים קצת בחוברת שפה, וקצת בחוברת חשבון, ולכל ילד יש את ה... הם עובדים עם חוברות שונות, כי אני בהתחלה עשיתי עבודה מאוד קשה לזהות את הילד, לבנות לו משימות, לשתף אותו במשימות שיצרתי איתו ביחד. יש לי תלמידה שאמרה, אני שונאת לעבוד בחוברות, אני לא אוהבת לעשות דפי עבודה, ויום אחד ראיתי אותה פשוט מייצרת דפי עבודה מקסימים עם ציורים לחברה שלה. אז מאותו זמן בניתי לה תוכנית עבודה איתה, שהיא מייצרת חוברות עבודה לכיתה. היא עכשיו יש לה משימת חופש לבנות חוברת עבודה בשפה לשנה הבאה, למשל. אז ברגע שיש שיתוף, ברגע שיש תוכנית ברורה וסדר יום קבוע, וברגע שיש אמון בילד, משהו אחר כבר קורה. אנחנו צריכים ליצור אווירה, אנחנו צריכים ליצור תרבות למידה משותפת, עם המון המון סבלנות וקבלה של האחר, ומה שנקרא אקלים כיתתי שמאפשר את זה. אני חושבת שענק של ספרים בעצם המהות שלו מאפשר את זה. אני לא יודעת מתי ייתנו לנו לשחרר לכם את המערכי שיעור, אבל בעצם כל מערכי השיעור שבנינו מבוססים על הלומד העצמאי בכיתה, ועל התיווך של המורה בתוך הכיתה, אבל זה ככה במה שנקרא על רגל אחת. בסדר גמור, יופי. תודה רבה לך, מילי. לפני שאנחנו נסיים, אני אגיד לכם שאנחנו נשארים פה גם אחרי דברי הסיום, כדי לדבר, לשמוע שאלות, לא רק בכתב ובצ'אט, אלא נשמח גם לשמוע, לענות, ובכלל לפתח פה איזשהו דיון. אז עכשיו אני אעשה את דברי הסיכום, ואז נעשה את הדיון. אני רוצה להודות לכל מי שהשתתף. היו פה כ-200 משתתפים בזום ובפייסבוק ששידרנו שם בשידור חי. אני רוצה להודות לכל מי שהשתמש בענה של ספרים. אנחנו נדהמים כל פעם מחדש מהפידבקים שלכם, אל תפסיקו, תמשיכו. אני רוצה להודות לכל מי שבזכותם ענק של ספרים קיים, לתום, לקרן, ליגאל, למילי, לשלומי, לניר, לאורי, לערן, וכל אלה שלא אמרתי. לגל כמובן, ולכל מי שבעצם לקח חלק בפלטפורמה. אנחנו ממשיכים, כמו שאתם רואים, ממשיכים לפתח, ממשיכים לעשות, אנחנו רוצים לשמוע מכם. יש פה שוב פעם את הקישור, תירשמו גם לשנה הבאה, כדי שנוכל להסדיר את זה כמה שיותר מהר. וזהו, המון המון תודה לכם. אז עכשיו, מי שרוצה ללכת, יכול ללכת, מי שרוצה להישאר, מוזמן להישאר. אם יש לי מישהו איזושהי שאלה, יכול פשוט לפתוח את המיקרופון ולשאול שאלה, וכל אחד יכול בעצם גם לענות. זה שונה מהכנסים הרגילים, שרק מי שעל הבמה מדבר, כל אחד בעצם יכול לדבר, ונשמח לשמוע. אז בבקשה, אם יש למישהו משהו להגיד, לשאול. אם יכול רגע, יכול להיות שעדיין חסומים, רק רגע. אם יותר לי להגיד משהו קטן נוסף? בוודאי.
אני באמת ראינו הרבה אנשים שעומדים מאחורי הפלטפורמה הזאת, והרבה אנשים שהם עושים המון כדי שנצליח, וכדי שהעבודה שלנו תהיה יותר טובה. מבין כל האנשים האלה שעבדו איתי צמוד, אני חייבת לציין אישה אחת מדהימה, בין כל עולם הגברים שלכם, אז יש גם אישה אחת מדהימה. פה היו הרבה מאוד מורות, והיו אנשים ככה שיזמו את הפרויקט הזה, אבל יש את קרן, שהיא ליוותה אותי, ואני בטוחה שהיא עוד הרבה מאוד בתי ספר, ליוותה בצורה מאוד מאוד אישית, ועודדה, ופרגנה, ובעיקר נתנה מעוף, ונתנה תקווה ליצירתיות, ואמרה לי, כל פעם, אל תחששי לשתף בשיגונות שלך. אז היא גם אמרה בהערת סוגריים, שאיגן מאוד מאוד אוהב שיגונות. אז אנחנו נמשיך להשתגע, ו... אני מאוד מקווה שזה ישתדרג יותר, כדי שיהיה לנו יותר מה לעשות עם ענק של ספרים, וזהו, תודה לכם. כן, ואנחנו מקווים שבזכות השגונות שלך ושל אחרות, אנחנו נשגע את כולם, ונוכל באמת כולנו ליהנות מזה אחד מהשני, ולכן אנחנו, חשוב לנו מאוד השיתוף הזה, ותמשיכי בעבודה הנפלאה שאת עושה. תודה. רוחי, רצית לשאול שאלה? כן, שומעים אותי? כן, שומעים, בבקשה. אוקיי, נעים מאוד. אני לא גרה בארץ, אני מורה לעברית בבית ספר אינטרנשיונל בבנקוק, תאילנד. התחברתי על השיחה הזאת היום בהמלצה של מדריכת שפה עסקה דקל, שאני בקשר איתה. רציתי פשוט לדעת איך, האם אפשרי באמת להשתמש בענק הספרים הזה, זה נשמע משהו מדהים, פעם ראשונה בכלל ששמעתי על זה. זה אפשרי כזה דבר, אני גרה בחול, זה מה? אנחנו לא כדי שישתמשו בפלטפורמה, אז התשובה היא חד משמעית כן. בשביל זה פיתחנו את הפלטפורמה, אנחנו אחרי זה ניצור איתך קשר ונסביר איך, אבל בגדול זה מאוד פשוט, צריך פשוט להירשם. אנחנו פותחים את בית הספר, את רשימת התלמידים, בגלל שזה לא חלק ממשרד החינוך, אז זה עובד טיפה שונה, זה לא עם סיסמת משרד החינוך. זהו, כי שמעתי שיש סיסמת משרד החינוך, נפל ליבי. אבל זה לא רק, אפשר גם דרך הפלטפורמה שלנו, ולא דרך עם סיסמת משרד החינוך, אין שום בעיה. אנחנו נסביר, וכן, אנחנו שמחים, יש בתי ספר בגרמניה ובארצות הברית שמשתמשים בפלטפורמה. באמת? כן, וזה לגמרי אפשרי. אם יורשה לי בבקשה להוסיף לה, סליחה שאני ככה מתפרצת, אבל אצלי בכיתה הייתה דוקטורנטית, שהיא מנהלת בית ספר לתואר שני, היא אמנם ישראלית, אבל היא מנהלת בית ספר בארצות הברית, וכשהיא הגיעה אליי ללמוד מהכיתה שלי, אז היא נחשפה לענק של ספרים, ובמקום, תזכרי את מילות המפתח, זה תום וקרן. שניהם יכולים להגיע לכל מקום בעולם, ואין שום בעיה, מיד נתנו סיסמאות, וחיבורים, וכישורים לכל המקומות, ואין שום בעיה, אין לו לענק של ספרים. יגאל, סליחה, אני מרשה לעצמי לענות במקומך. זה נשמע מאוד טוב, אני למען האמת פעם ראשונה שומעת על ענק הספרים, אני לא יודעת למה זה עוד יכול לשמש חוץ מכתיבה, כמו שהבנתי עכשיו מהשיחה הזאת, אבל אני מאוד מאוד אשמח להיחשף לזה, להשתתף, להירשם וכולי. אני אתן לך עוד רעיון קטן ברשותך. אני אתן לך עוד רעיון קטן חוץ מכתיבה, אנחנו עשינו בגלל הקורונה, או בזכות הקורונה, או באשמת הקורונה, עשינו ספר שיתופי. מה זה אומר ספר שיתופי? ספר שבו עשינו הגדה וירטואלית. כל תלמיד קיבל חלק בהגדה, וניתח אותה לפרטי פרטים, ובגלל שלא יכולנו להיפגש עם הסבא וסבתא, אז הוא גם יכל לשלוח בשיתוף את ההגדה שלו, לסבא וסבתא. דבר נוסף זה שאת יודעת, טקס המשואות השנה הוא היה בזום, ואז אמרתי, רגע, אם הטקס יכול להיות בזום, אז גם ענק של ספרים יכול להיות בזום. מה שעשינו זה, כל תלמיד קיבל אפשרות בספר השיתופי
לכתוב למי הוא רוצה להעניק את הדלקת המשואות השנה. והם כתבו מכתבים, אני אגלה לך עוד יותר מזה, שיש בית ספר, אני לא יודעת אם הוא נמצא כאן כרגע, אבל בית ספר נחלים באופקים, במועצה אזורית מרחבים, הגדיל לעשות, והוא אמר, אנחנו רוצים לתת מכתבי תודה לאותם אנשים שנמצאים בתקופת הקורונה, הם שלחו את הספר לראש הממשלה, וזה פורסם בפייסבוק, עם מכתבים, דרך אגב, מתוך תוכנית הלימודים, כתיבת טקסט עיוני, לאותם אנשים שהם רצו לתת להם מכתבי תודה. אז השמיים הם לא הגבול. הבנתי, הבנתי. אני רשמתי את זה. יכולים להראות את זה. הנה הספר. וואו. מקרנים אור, וכל תמיד כתב פה. תחל לראש הממשלה, לאנשי הממשלה, לחזק את ידיהם בתקופת הקורונה. משהו מדהים. זה בעצם ספר שבו כל התלמידים קיבלו גישה אל הספר, וכל תלמיד קיבל לעצמו דף, והוא כתב בדף, ואייר אותו, ובעצם עשה בו מה שהוא רצה. וואו, מדהים, מדהים. לכם. יש אפשרות, באמת. אני רשמתי את השם שלי בצ'אט שהוספתם, מי רוצה להירשם לשנה הבאה, שמתי את האימייל שלי, אני מאוד מאוד אשמח לדעת למי אני יכולה ליצור קשר, קיבלתי מספר טלפון של תום, אז את לא צריכה שום דבר מעבר לזה. כן, אז את מסודרת. אז את מסודרת. זה אחת משתי מילות הקסם. אוקיי, אז אני אתכתב איתו. וגם מאוד מאוד עניין אותי לשמוע על הלמידה העצמאית. אפשר, עם מי אפשר ליצור קשר? עם מילי או מישהי? מוזמנת תמיד ליצור קשר. האמת שעכשיו חופש, אז אפשר גם בבוקר. בדרך כלל אני ממליצה על שעות אחר הצהריים, אבל... אחר הצהריים זה ערב, זה לילה בתאילנד. בתאילנד זה לילה, כן, אנחנו 4 שעות קדימה. זהו, גם אני עכשיו בחופש, אבל לכן אין ראש פנוי לשמוע דברים חדשים. בשמחה, בשמחה. יש לי עוד... איך אני יוצרת מערכים? תום ייתן לך את כל מידע שאת צריכה, אתה תוכל לקבל מתום, גם את הפרטים של מילי, וגם איך להשתמש בפלטפורמה, אתה יוכל לעזור לך בכל. אז אני מיד, אני אצור איתו קשר, התחיל להתכתב איתו, ראיתי שגם יפית דיברה, התחברתי באמצע, אני מכירה אותו עוד מהילדות שלה, למדנו ביחד בתיכון. כן. וואו, איזה יופי. מה שהציג כאן זה באמת מאוד מאוד נקודתי. יש מאות מורים שהשתמשו במערכת, ואני בטוח שלכל אחד יש לו את התוצרים שלו והחוויות שלו. לא יכלנו כמובן להביא את כולם, אבל זה מאוד משמח שיש כל כך הרבה מהן. יש לו איזושהי שאלה, רוצה להוסיף משהו? טוב, אנחנו כבר כמעט שעתיים, שזה הרבה מאוד, אז באמת המון המון תודה לכל מי שהשתתף, תרח ועזר להצלחת הכנס הזה. לא יכלנו להיפגש באולם, אבל אני חושב שזה שאנחנו פה בזום ובפייסבוק מאפשר לעוד אנשים שלא יכלו בדרך רגילה להגיע, אז גם בזה יצא משהו טוב. המון המון תודה לכם. תמשיכו ליצור, תמשיכו לשתף, תמשיכו לחלום, תמשיכו לדמיין, והמון המון בהצלחה לכולם. תודה רבה לכם. תודה רבה, תמשיכו, תמשיכו. בבקשה. תודה רבה, ואנחנו, יש לנו הרבה מאוד תוכניות לשנה הקרובה, אז אנחנו נשמח להיות איתכם בקשר באמת. רועי, אנחנו נדאג לך לסקין בוגר. אוקיי? תודה רבה. לא רק לא, גם אנחנו ביקשנו את זה. תום יכול להעיד. כן, כן, היו, נכון, נכון, היו מספר בקשות בעניין, ואנחנו כבר עובדים על זה. מה זה אנחנו? יגאל כבר עובד, יגאל והצוות כבר עובדים על זה. כל הכבוד, בהצלחה לכם. תודה רבה, תודה רבה לכם. להתראות. תודה רבה.